עלה במעלות על מזבחי, הפשט וגם רשי אומר שלא עושים מדרגות כאילו, אלא צריך לעשות כבש. רבי יוסף בכור שור אומר דבר נפלא, אומר והצנע לכת עם אלוקיך, ומסופר על החפץ חיים, שכשקראו לו בכנסים היו כאילו מציגים אותו שיעלה לפודיום לדבר, אז היו קוראים לו כהן וזקן, היה עולה החפץ חיים והיה קורא את הפסוק הזה, ולא תעלה במעלות על מזבחי. צריך, האדם צריך לעמול קשה בשביל שיקראו לו משהו טוב, שיתנו לו תואר גדול, או שהוא ייתן לעצמו איזשהו פידבק, או שהקדוש ברוך הוא ייתן לו פידבק. צריך לעמול קשה בשביל זה. אבל מה? כהן וזקן, הוא אומר, לא עבדתי קשה בשביל זה, לא מגיע לי תואר על זה שנהייתי כהן וזקן, זה משהו שקיבלתי בלי לעמול קשה. האדם צריך, אומר החפץ חיים, לעמול קשה, בשביל להגיע ולקבל תוארים, ובשביל, איך אומרים, שיגיע לו, שיקראו לו משהו. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.